המשלוח של סם האונס שהגיע מחוץ לארץ היה היעד. אז אחד הנושאים שרשמתי לעצמי שכדאי לשוחח עליהם, על סוגי סמים שאפשר להזמין באינטרנט וכאלה, שהגיעו לארץ. זמן קצר אחרי שיתרו את המשלוח, הצליחו שוטרי תחנת יפו עם רשויות המכס לאתר ולעצור את המזמין, רופא שעובד באחת מקופות החולים ומתמחה בבית חולים גדול במרכז הארץ. בסרטונים ברשת, תועד הרופא שנעצר מדבר על אותם סוגי סמים שהיו במשלוח. בעיניי אין שום הבדל בין סמים מסוימים שמשיגים דרך האינטרנט, או סמים מסוימים שמשיגים דרך דילר. באף אחד מהמקרים, אף אחד לא יודע מה מקבלים, אף אחד לא עשה בקרת איכות הדברים האלה. להשתמש בסמים או להשתמש בחומרים שאתם לא יודעים מאיפה הם מגיעים, זה כמובן מגיע עם איזשהו סיכון. כאשר הגיעו השוטרים לביתו, מצאו סמים נוספים מסוג קטמין, אקסטזי, פטריות הזיה ובנוסף, 8 בקבוקונים שמכילים על פי החשד סם אונס. הרופא החשוד הובא היום להערכת מעצר בבית המשפט השלום והוא שוחרר למעצר בית. אתמול פשטו בלשי משטרת יפו ביחד עם זרוע מבצעית של מגב תל אביב על ביתו של החשוד ומצאו בביתו סמים רבים מסוגים שונים. החשוד בן 35 נעצר במקום. מטעם הרופא ניתן כי אלו סמים לשימוש עצמי ולגבי הבקבוקים המכילים סם אונס, מדובר בחומר לצביעת ריסים שמכיל בתוכו את החומר המסוכן. נוסף על כך ניתן כי הרופא נעצר בגלל נטייתו המינית וההשתייכות שלו לקהילה הלהט"בית. במקרה יצא שחלק גדול מרופאי הלהט"בים לארץ הם בני הקהילה בעצמם, כי פשוט התחלנו לטפל בבני הקהילה שלנו. סם אונס שנתפס אצל הרופא הוא סם שנקרא JBL, שהוא נפוץ במסיבות בקהילה הלהט"בית. בשבועיים האחרונים זה שיותר ויותר אנשים קונים באתרים כמו אלי אקספרס ואמזון דבק לגבות או מסיר לק, כשבפועל מה שיש בפנים זה GBL, ולמעשה כשעושים אותו ממש אפשר להגיע לאיבוד הכרה מלא עד לכדי מצבים מסכני חיים. המשטרה לקחה את בקבוקי הסם שנמצאו אצל הרופא לבדיקה במעבדה, ורק בעוד כמה ימים נוכל לדעת בוודאות שאכן מדובר באותו סם מסוכן.